היום עולה אברהם אבינו. שמו דבר מעניין. לא יודע בדיוק איך... כל היושבים כאן, ברוך השם לכל אחד, היה אבא או יש אבא שיחיו. לא יודע את השמות, אבא שלך, אולי ראובן, אולי שמעון, אולי יששכר, אולי זבולון. לכל אחד אבא בשם אחר. אבל אבא אחד משותף יש לכולנו, זה אברהם אבינו. תשמעו, זה לא יומן. 4,000 שנה יש ליהודים אבא אחד משותף. אברהם אבינו, אברהם אבינו. יותר מזה. יהודים מתפללים 3,000 שנה, שחרית מנחה ערבית, והתפילה החשובה ביותר היא תפילת העמידה, שיש בה 19 ברכות, והברכה הכי חשובה מתוך ה-19 היא הברכה הראשונה. ומי שלא מכוון בכל מילה לא יצא ידי חובה. לא כוונות עמוקות, לא כוונות של קבלה ולא אריזל. לשמוע את המילים ולא לחלום. מתחיל 18, חולם על החובות שלו ועל ארוחת ערב שלו. להיות מרוכז. מי שלא כוון כל מילה בברכה הראשונה, לא יתפלל, נקודה. לא יתפלל היום. הברכה הראשונה היא החשובה מכל 19 הברכות. שמי שלא מכוון, לא יצא ידי חובה. להתרכז. בעיקר ברכה הראשונה. והברכה הזו, הראשונה, החשובה ביותר, היא הברכה המסתיימת, ברוך אתה השם, מגן אברהם. תשמעו מה אני מדבר. התפילה הכי חשובה, הברכה הכי חשובה, בכל העולם כולו, 3 פעמים בכל יום ויום, 365 יום בשבוע, ברוך אתה השם, מגן אברהם. והיום עיקר השיעור יש תהיה לסייעתא דשמיא. תסביר, מי זה אברהם? מי זה אברהם? מה עשה אברהם? הבאתי לכם כאן רבותיי, למי שדברים קלים, יפים, נחמדים, כל אחד יוכל לפתוח רמב״ם ראשון, ברמב״ם מדע, מדע. ובמדע הלכות עבודת כוכבים פרק א'. אומר הרמב״ם, בימי אנוש טעו בני האדם טעות גדולה. נסביר. אחים יקרים, ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בימי דור אנוש כבר אנשים התחילו לעבוד עבודה זרה. נסביר, וזה פלא. אדם וחווה נולדו להם קין והבל. אחים ואחיות דעו לכם, אל תתבלבלו, אנחנו כולנו לא מקין ולא מהבל. כי הבל נרצח, לא התחתן בכלל. קין כן התחתן, קין התחתן עם אחותו, והוליד 2,000 אנשים, 7 דורות,
ובדור השביעי של קין, אוקיינוס הציף שליש עולם, לא דור המבול, לפני זה. אוקיינוס הציף שליש עולם, וכל זרו של קין הלכו לאבדון. אז לא יצאנו לא מקין ולא מאבל. אלא, תורה אומרת, אדם הראשון, ביותו בן 130, נולד לו עוד בן, וחווה קרא לו שית, שינטף, שית. כי שת לי זה נתני, כי שת לי אלוקים זרע אחר תחת הבל כי הרגו קין. היא קרא לו שית, נתן לי אלוקים ילד אחר במקום הבל. ושת הוליד את אנוש. אז אנוש היה נכדו של אדם הראשון, והרמב"ם כותב שבימי אנוש התחילו לעבוד עבודה זרה. אני בטוח שבשבת אחר הצהריים, אדם הראשון לקח את נכדו החביב אנוש על ברכיו וחיבק אותו, ואמר לו, נכדי, אתה יודע, מותק, אני סבא שלך, אדם הראשון, אני סבא שלך, לא היו לי אבא ואמא ילדו אותי, לא היו אבא ואמא, אני אורגינל של אלוקים, אלוקים אסף אפר מן האדמה, אלוקים אסף אפר מן האדמה, כמו בובה, חומר, נפר בנשמה, ויפח באפיו נשמת חיים, עמדתי על הרגליים. גם סבתא שלך, חווה, לא היו לה אבא ואמא. סבתא שלך חווה, לא אבא ואמא. הקדוש ברוך הוא הרדים אותי, הפיל עליי תרדמה, ולקח מהצלע ה-13 מצד ימין, כך אומר יונתן בן עוזיאל, מהצלע ה-13 מצד ימין, מזה הוא ברא את חווה. אנחנו, מותק, אנחנו סבא וסבתא יצירי כפיו של אלוקים. אין אבא ואמא. אלוקים עשה אותנו. אז איך יכול להיות שבימי הנכד הזה כבר עבדו עבודה זרה? והרמב"ם כותב שבימי אנוש הוא הנכד של אדם הראשון. התחילו לאנשים לעבוד עבודה זרה. מה זה? הלו. זה הרמב״ם מסביר. עובדי עבודה זרה של פעם, אחים יקרים, אני מלמד כאן יסודות האמונה. עובדי עבודה זרה של פעם, זה לא היו כמו אלה שמסתובבים היום בתל אביב ומכריזים אין אלוקים, צוחקים, אין אלוקים, חס ושלום. לא היה דבר כזה. כולם האמינו שיש אלוקים. כולם, כל הגויים ידעו שיש אלוקים. רק מה הייתה הטעות שלהם? במה הם טעו? הם אמרו, כמו שכל מלך רוצה שיתנו כבוד לשרים שלו, שרים של המלך, צריך לכבד אותם. אז הם אמרו שרצון האלוקים לכבד את השמשים שלו, את השמש, את הירח, את הכוכבים, אלוקים ברא אותם. אלוקים ברא אותם, אז צריכים לכבד אותם. זאת הייתה הסטייה הראשונה שמאלה. אחים יקרים, תבינו. לא שאמרו אין אלוקים, מה מטורפים? הרי מי שמכריז שאין אלוקים הוא חסר דעה, הוא מטורף. הקוסט פלסטיק הזאת, אם יעמוד בפניכם איזה מרצה, מדען, יגיד לכם שהכוס הזאת נוצרה לבד, אתם תתביישו לדבר עם מפגר כזה. לבד, מה לבד? מה לבד? וזה הדבר הכי פשוט, כזאת כוס פלסטיק. ואני מדבר איתכם על שמש, על ירח, על זריחה, על ים, על אוקיינוסים.
מדבר אתכם על לב, על ריאות, על כבד, אומרים לי, טבע, מפס, לבד, מה זה? מה הטירוף הזה? כולם ידעו שיש אלוקים, פסט, פסט. כולם ידעו שיש אלוקים. רק הטעות שלהם הייתה שהם אמרו שרצון האלוקים שיתנו כבוד גם לשמש, לירח, לכוכבים. למה? כי הם השרים של אלוקים? הם המשרתים של אלוקים? זאת הסטייה הראשונה. הלו, אתם יודעים מה היה הלאה? באו נביאי שקר ואמרו שהאלוקים ציווה גם להשתחוות להם. לא יודע שצריכים לכבד אותם. באו נביאי שקר ואמרו שהאלוקים ציווה להשתחוות לשמש, לירח, לכוכבים, וזה התפשט לפסלים ולעצים. והתפללו וביקשו והקריבו קורבנות לשמש, לירח, מזבחות, לשמש, לירח, לכוכבים. הלו, אתם יודעים מה קרה אחרי כמה מאות שנים? תקשיבו, כל שנה אני מתרגש מחדש. וכיוון, אני קורא לכם את הרמב״ם, וכיוון שערכו הימים, נשתכח השם הנכבד והנורא מפי כל היקום ומדעתם ולא יכירו. עברו כמה מאות שנים, חבר'ה, עברו כמה מאות שנים, נשתכח שמו של האלוקים, אף אחד כבר לא הכיר את אלוקים. אתם מבינים מה זה התחיל? כולם הכירו את אלוקים, ואמרו רצון האלוקים לתת כבוד לשמש, לירח, לכוכבים. ועל ידי זה מה היה הלאה? גם התפללו להם. התפללו לשמש לירח, וכך הם לימדו את הילדים שלהם. להתפלל לשמש לירח, להקריב קורבנות, נשתכח שמו של האלוקים. אף אחד לא הכיר אותו. הרמב"ם מונה רק, ורק יחידים יקרו, תקשיבו. וכל עם הארץ, הנשים והקטנים, אינם יודעים אלא הצורה של עץ ושל אבן, את השמש, את הירח, שנתחנכו מקטנותם להשתחוות לה ולהישבע בשמה. אבל צור העולמים, לא היה שום אדם שהיה מכירו ולא יודעו, אלא יחידים בעולם. מי עוזר לי? חמישה. הרמב"ם מונה חמישה אנשים שהכירו אותו. חמישה הכירו אותו. חנוך, מתושלח, נוח, שם ועבר. מתושלח היה סבא של נוח, חנוך היה אבא של מתושלח, נוח, בנו היה שם, והנין היה עבר. צור העולמים לא היה שום אדם שהיה מכירו, לא הכירו את אלוקים. אלא יחידים בעולם, כאילו חנוך, מתושלח, נוח, שם ועבר. ועל דרך זה היה העולם הולך ומתגלגל. אף אחד לא מכיר את אלוקים. עד שנולד עמודו של עולם, והוא אברהם אבינו. אתם שומעים איך הרמב"ם קורא לאברהם אבינו? עמודו של עולם. יש היום בתים ענקיים, עומדים על עמודים. עומדים על עמודים. אתם רואים בסופרים, עומדים על עמודים. הרמב"ם קורא לאברהם אבינו עמודו של עולם. כיוון שנגמל איתן זה, הוא גמר לינק. בן שלוש, הוא גמר לינק. כיוון שנגמל איתן זה, התחיל לשוטט בדעתו, והוא קטן. אחים ואחיות, תשמעו טוב מה התפקיד שלנו.
לא לחיות ככה, סטנדרט, מה כולם עושים, מה כולם צוחקים, מה כולם... אברהם אבינו הוא קטן, בן 3, והתחיל לחשוב ביום ובלילה, והיה תמה, איך אפשר שהגלגל הזה נוהג תמיד, כדור הארץ, איך הגלגל הזה נוהג? ולא יהיה לו מנהיג? ומי יסובב אותו? מי מסובב את כדור הארץ? כי אי אפשר שיסובב את עצמו. שימו לב רבותיי. ולא היה לו מלמד, ולא מודיע דבר, לא היה לו לדבר עם אף אחד. לא היה ערכים, ולא היה פסגות, ולא היה בית כנסת, ולא היה רב. אין לי מי לדבר. ולא היה לו מלמד, ולא מודיע דבר, אלא מושקע באור כסדים בין עובדי כוכבים הטיפשים, ואביו ואמו וכל העם עובדי כוכבים, והוא עובד עמהם. הוא עובד איתם. הוא גדל אצלהם. אצל אבא תרח. כולם עובדי עבודה זרה. כולם עובדי עבודה זרה, והוא עובד איתם. וזה לא נתן לו מנוחה ביום ובלילה, עד שהשיג דרך האמת, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ואמר, אני בא לבירה, וידע שיש שם אלוקה אחד, והוא מנהיג הגלגל, אחים יקרים, אשריכם שבאתם לשמוע. אברהם אבינו גילה לנו, יש אלוקים אחד, הוא מנהיג הגלגל, והוא ברא הכל, ואין בכל הנמצאים אלוקה חוץ ממנו. הוא יחיד. וידע שכל העולם טועים. ודבר שגרם להם לטעות, זה שעובדים את הכוכבים ואת הצורות, עד שאיבדו את האמת. ובין 40 שנה הכיר אברהם את בורו. מה אתם רוצים לשאול? אמרנו בן 3. אמרנו בן 3. הרמב"ם כותב כאן, ובין 40 שנה הכיר אברהם את בורו. אמרנו בן 3. בן 3 התחיל לחפש. בן 3 התחיל לחפש. ויום ולילה חקר וחקר ולא נתן, זה לא נתן לו מנוחה. ובין 40 הייתה אמונתו שלמה. כיוון שהכיר וידע, התחיל להתווכח, להשיב תשובות על בני אור כסדים, ולערוך דין עמהם, ולומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה. הכל שקר, זה לא נכון. ושיבר הצלמים. אתם יודעים שלאבא של אברהם אבינו, קראו לו תרח, היה קניון לפסלים. מחר פסלים. קנו, גדולים, קטנים. פעם אחת, הלך תרח לעשות קנייה חדשה, והשאיר את אברהם למכור פסלים. לקח אברהם אבינו מוט ברזל, ושיבר, פיצץ את כל הפסלים. שבר את כולם. תרח נכנס לחנות, נהיה לו שחור בעיניים. הכל מפוצץ. צועק על אברהם אבינו, פרא אדם, מה עשית? מה שברת? מה אתה יודע? מה שברת את הפסלים? אתה יודע איזה הפסד זה? אמר לו, אבא, אל תצעק, אני אסביר לך, תשמע בדיוק מה היה, תשמע, נכנסה איזה אישה, והביאה ביסקוויטים, וכל הקטנים, הפסלים הקטנים חטפו את זה, והפסל השמן הזה לא היה לו, תפס עצבים, לקח מקל, שבר את כולם, הנה, הוא דחף את עמוד ברזל בפסל הכי שמן, הנה, הנה, זה השמן הזה. אמר לו, מה, אתה עובד עליי בעיניים? מה, פסלים אוכלים ביסקוויטים? מה, השמן הזה יכול לזוז? אמרנו, אבא,
אבל תשמענה אוזניך מה שפיך מדבר. אם פסלים לא אוכלים ביסקוויטים, והשמן הזה לא יכול להתנענע, אז אתה מתפלל אליו? אתה אומר לו אלוהים? אתה אלוהים? אוכל ביסקוויטים? ואז תרח הלך להתלונן אצל נמרוד. נמרוד היה המלך. נמרוד היה גיבור ציד לפני השם. בכל הדורות, מי שימרוד באלוקים, יקרו לו נמרוד. על כן יאמר כנמרוד גיבור ציד לפני השם. הלך תרח, התלונן לפני נמרוד על אברהם אבינו, שהוא פיצץ לשקוע פסלים, והוא עושה מקליל לאנשים ומפרסם שיש אלוקים בעולם. פסק לו המלך שריפה, לזרוק אותו לאש ולשרוף אותו. והוא עשה כזאת מדורה, כזה כפשן, שאלה שתפסו את אברהם אבינו בידיים וברגליים לזרוק אותו לאש, הם רק התקרבו לאש, הם נשרפו וזרקו את אברהם לתוך האש, ויצא חי ובריא, והאש לא תפסה בו. איפה זה בתפילת שחרית? איפה זה בתפילת שחרית שיצא מהאש? הלו, התפללתם אבו, להתפלל לאן? להתפלל, להתפלל. איך אני כבר מחכה לתפילת שחרית? זאת אומרת, קודם אני מחכה לתפילת ערבית. איפה זה בתפילה? בויבר דוד, והוצאתו מאור כסדים, והוצאתו מאור כסדים, מהאש, מהאור. הוציא אותו מהאש! ואז התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים, והתחיל להודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא לאלוקה, לאלוקים שברא את העולם, ואליו להשתחוות ולהקריב ולנסך, וראוי לאבד ולשבר כל הצורות כדי שלא יטעו בהם כולם. כיוון שגבר עלה ברעיותיו, ביקש המלך להורגו, ונעשה לו נס, ויצא לחרן, והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם, בכל מקום הלך ואסף, ולהודיעם שיש שם אלוקה אחד לכל העולם, ולא ראוי לעבוד. שימו לב, אחים יקרים, והיה מהלך וקורא ומקבץ העם מעיר לעיר ומממלכה לממלכה, עד שהגיע לארץ כנען, והוא קורא בשם השם. וכיוון שהיו מתקבצים אליו ושואלים לו הדבריו, היה מודיע לכל אחד ואחד כפי דעתו, עד שיחזירו לדרך האמת, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות, והם אנשי בית אברהם, ושתל בליבם העיקר הזה. איפה זה כתוב היום בפרשה על האלפים ורבבות שאברהם יחזיר? היום בפרשה, כבר גמרתי את הפרשה. ואת הנפש אשר עשו וחרן, ואת הנפש אשר עשו וחרן, אברהם מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את הנשים, אלפים ורבבות. זה אברהם אבינו. לכן הוא נקרא אברהם העברי, אחים יקרים. אתם לא יודעים, אתם, יש כאן כולם, אתם יקרים מאוד, כל אחד בניסיונות שלו, במשפחה שלו, בעבודה שלו, בחברים שלו. יש ודאי כאלה, צוחקים עלינו, לועגים לנו, מה אתה הולך לשיעור, אתה הולך לבית כנסת, מה את כזאת צנועה, מה את כזה.
חבר'ה, אתם לא מבינים על מה מדברים. אתם לא מבינים על מה מדברים. אברהם אבינו, אמרנו, הוא אבא של כולנו. אברהם אבינו היה אחד נגד כולם. לכן הוא נקרא אברהם העברי. כולם בעבר הזה והוא כאן. כולם שם הוא כאן. וצריך לכולם. אתם טועים, אתם טועים, אתם טועים, אתם טועים. רק אתה צודק, רק אני צודק. רק אני צודק, אתם כולם טועים. על מה אתם מדברים? כחול לבן, וליכוד, וכאלה, וכאלה, ומערך, כולם טועים, כולם טועים. כולם טועים, אתם טועים. אתם טועים. זה אברהם אבינו. אחד נגד כולם. ופעמים שואלים אותי, הזמין אותי לחוגי בית, הרב יוספי, רוצים להזמין אותך להרצאה, על כמה אנשים אתה מוכן לבוא? כמה אתה דורש כמה אנשים שיהיו שם? אמרתי להם, תפרסמו את זה, שיבואו משהו יותר, אבל בלי נדר, כמה שיבואו נדבר. אחד! אחד! אני תמיד רגיל לומר, חד שלום שלא תשמעו לעולמים. מזמינים אמבולנס, שחן, אחד שלום שאף אחד להזמין, רק לאבו מאזן. אחד שלום, מטלפים לאמבולנס, שחן, הלו אמבולנס, שחן בהר, אחד שלום, אחד שלום, התקף לב, בהר תבוא, דחוף, דחוף, תבוא. מה הוא שואל שם? כמה שוכבים שם? הוא בא בשביל אחד. כל הסירנון. הכל בשביל אחד, לא בשביל 30. בשביל להציל אדם לחיי שעה, אתה לא יודע כמה זמן יחיה. כל הסירנות. בשביל אחד. אז להציל יהודי לחיי עולם הבא, להציל יהודי לחיי עולם הבא, לא צריכים לשבת עם כל אחד ואחד? ואתם יודעים מאיפה למדתי את זה? מאברהם אבינו, אברהם אבינו תשמעו. והיה מודיע לכל אחד ואחד כפי דעתו, עד שיחזירהו לדרך האמת. אברהם אבינו ישב עם כל אחד ואחד שהסביר לו לפי הראש שלו, עד שיחזירו לדרך האמת. אז אני לא יושב עם כל אחד ואחד? עכשיו תשמעו את דבר אדיר. תראו לכם. אני אומר לכם כאן חידוש עולמי. כדאי לשמוע. כתוב בגמרא במסכת ברכות, דף מם. כל ברכה, אם אין בה שם ומלכות, אם אין בה שם השם דהיינו, השם אלוקינו, ואין בה מלכות, הכוונה מלך העולם, שני הדברים. כל ברכה, שאין בה שם, השם אלוקינו, ואין בה מלכות, מלך העולם, היא לא ברכה. מי שלא מזכיר, או אין בברכה, השם, אלוקינו, מלך העולם, זה לא ברכה. לא ברכה. איזה ברכה כזאת אתם מכירים בבוקר? איזה ברכה שאין בה מלכות? לאט, לאט, לשמוע, ללמוד דבר גדול. ועוד מעטנו. איזה ברכה אין בה בבוקר, ברכה, מברכים, ואין בה מלך העולם. פסט, אני מלמד לך אגב הלכה. אלוהי, נשמה שנתת בתאוריי, אתה וראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ומסיימים ברוך אתה השם, המחזיר נשמות לבגרים מתים. אין בה מלך העולם. אז איך היא ברכה? אין בה מלך העולם.
וכל ברכה שאין בה מלך העולם היא לא ברכה. אז מה עם הברכה הזאת? נדמש כאן דבר גדול. תראו לכם. אם היא ברכה הסמוכה לחברתה, היא ברכה. נסביר. ולכן אני מלמד לכל מי שמתפלל בבוקר, אני מברך, וכך צריך לעשות, שלוש ברכות ביחד. זאת אומרת, אם כאן בבוקר צריכים ללכת לשירותים, קודם תלך לשירותים, אחרי זה תיטול ידיים, עוד פעם, שש פעמים, ואז שלוש ברכות ביחד. ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם, אשר קדישנו במצוותיו, וציוונו על נטילת ידיים. וברכת אשר יצר, שימו לב, בברכת אשר יצר יש בה מלך העולם, זה בסדר. ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם, אשר יצר את האדם בחוכמה, והברכה מסתיימת, ברוך אתה, השם, הופך כל בשר ומפליא לעשות. ומיד, אלוהי, נשמה שנתת בתאוראי, אתה וראתה, אתה יצרת את הנפרטמים. אז היות, אז היות שמסמיכים, בלי הפסק, בלי שום הפסק, והוא עד השם, רופא, חול בשר, ומפליא לעשות, והיות שבאשר יצר יש השם אלוקינו, מלך העולם, באשר יצר, ואתה מסמיך מיד, אתה מסמיך מיד, אחרי רופא חול בשר, ומפליא לעשות, אתה אומר, אלוקיי, נשמה שנצטרפת, זה נקרא ברכה סמוכה לחברתה, ולכן כאילו גם באלוקיי נשמה יש מלך העולם. הבנתם או לא? זה לא כתוב ביחד. זה כתוב, אבל קודם אלוקיי, לא, מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? חלילה, מה אתה מדבר? שמעת מה צריך להיות? ידידי היקר, תסביר מה הסברנו. מה חסר באלוקי הנשמה? מה חסר? באלוקי הנשמה. מלכות. נו, זה לא ברכה. נו, אז מה צריכים לעשות? ברכה הסמוכה לחברתה. אז מה מברכים? אל תלך לדיים. אשר יצר, יש בה מלך העולם, אשר אלוקי מלך העולם, ואתה גומר את זה ומיד אלוקי הנשמה, אז זה נקרא ברכה הסמוכה לחברתה, לכן גם אלוקי הנשמה, זה כאילו יש בה שם במלכות. אין מלך העולם, חלילה, מה קרה? איזה סידור אתה מחזיק היום? ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם, אשר יצר את... הלו, חשבתי זה קרוע. אין צורך. לא, עוד שאלה מה לא הכניסו? אתן לך עוד שתי דוגמאות. התפללתי כבר ערבית, או מי שכן התפלל, מי שלא התפלל. איך מתחילה הברכה הראשונה בערבית? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, השם בדברו מעריב ערבים, ומסתיימת ברוך אתה השם, המעריב ערבים, בסדר? סליחה מותק, ומה עם הברכה השנייה? אהבת עולם, בית ישראל אבך אהבת, אין מלך העולם. אין מלך העולם. אבל היות שמסמיכים את אהבת עולם, אחרי המעריב ערבים, ושם יש מלך העולם, כן או לא? תמיד מה שמדבר? אז אין צורך. מותק, לא, מותק. עכשיו להבין מה שמדברים. הבנת? עוד דוגמה? בבוקר, התפללת היום, ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם, יוצר אור וברא חושך, עושה שלום, וברא זה כל מצוין. ואיך הברכה מזה? ברוך אתה השם יוצר המאורות. הברכה השנייה, אהבת עולם, בית ישראל. עד ברות השם, ברוך הבא בישראל, אין בזה שם המלכות. בברכה, אהבת עולם, אין שם המלכות. אז היות שאתה מסמיך אחרי יוצר המאורות, ברוך השם יוצר המאורות, אהבת עולם,
אז ברכה הסמוכה לחברתה, זה כאילו יש בה שם מלכות. בסדר? בוא תקבלי הזמן. בסדר? לא זה עיקר שיעור. הבנת? עכשיו אני שואל פצצה. חבר'ה, עכשיו אני שואל פצצה. עכשיו אני שואל פצצה, אם באתם רק בשביל זה היה כדאי. מה אמרתי לכם מקודם? מהי התפילה הכי חשובה? איזה ברכה הכי חשובה? איזה תפילה הכי חשובה? 18. 18. 18 הכי חשוב. ומה אמרנו? שכל ברכה שאין בה מלך העולם היא לא ברכה. בכל 18 אין מלך העולם. ב-18 אין מלך העולם. אמרנו, הברכה, התפילה הכי חשובה זה 18. וב-18 אין מלך העולם. וברכה שאין בה מלך העולם היא לא ברכה. אז כל ה-18, שזאת התפילה הכי חשובה, אין בה מלך העולם. זה פצצה. זה פצצה. זה לא שאלה של הרב יוספי, זה שאלה של התוספות במסכת ברכות דף מם. שהתוספות שואל, הרי כל ברכה אין בה מלך העולם היא לא ברכה, ו-18 אין בה מלך! 18 אין מלך! ובלי מלך זה לא תפילה! מתרץ התוספות ישמעו! מתרץ התוספות! היות שאומרים, ברוך אתה השם מגן אברהם, זה מלך העולם, כי אברהם אבינו פרסם את אלוקים בעולם. זה תוספת שתבינו מי זה אברהם אבינו. הרי אין מלך העולם. אבל אף אחד לא הכיר את, אף אחד בעולם לא הכיר את אלוקים. עד שבא אברהם ופרסם אלוקות, והיות שאומרים, ברוך אתה השם מגן אברהם, זה נקרא מלך העולם. כי אברהם אבינו פרסם. ולפי זה, יש פסוק, הפסוק השני בפרשה, יש ברש"י שני פסוקים, ואעשך לגוי גדול, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה, נראה מי שיבין את זה. יש שם שני פירושים ברש"י, אני אומר רק את הפירוש השני, אני אומר את השני. שימו לב, שימו לב. ואומר רש"י, ואעשך לגוי גדול, זהו שאומרים אלוקי אברהם. ואברכך, זה שאומרים אלוקי יצחק. ואגדלה שמך, זה שאומרים אלוקי יעקב. סוף הפסוק, והיה ברכה. כאשר עם 18, אלוקי אברהם, אלוקי זה, אבל אין מלך, אז זה לא ברכה. אומר הפסוק, אומר החידה, והיה ברכה, כשיגידו מגן אברהם, אתה תעשה את זה לברכה. הרי שאלנו, בלי מלך העולם זה לא ברכה. מה תרץ התוספות? למה זה, איפה המלך? אברהם אבינו, מגן, אז זה הפסוק אומר, ויהיה ברכה, כשיזכירו מגן אברהם, אתה תעשה את זה לברכה. עכשיו אתם מבינים מי זה אברהם, חבר'ה, למה אתם לא מתרגשים? מי זה אברהם אבינו? אחד נגד כולם, והוא אברהם אבינו, בתפילה מגן אברהם, הוא עושה את זה למלך העולם, כי הוא פרסם את אלוקים. זה אברהם אבינו. זה אבא של כולנו. אבא שלך ככה, ואבא שלך ככה, ואבא שלך ככה, ואבא שלך ככה. אבל אבא אחד לכולנו. אולי נלמד משהו? תפסיק לפעל מהשכנים שלך, ומהחברים שלך, ומסכנים. אני תמיד רק אומר, יש עכשיו ברדיו היום, אתמול, בעיתונות, נתניהו תיק 1,000, תיק 2,000, תיק 4,000. אני לא נכנס בעניינים. בלבולים, לכלוכים, לא יודע אם זה כן אמת, אם זה לא אמת. אומרים שזייפו, אומרים שהעד הראשי הוא קצת מבולבל. אבל, שתבינו אותי טוב,
אני לא יודע אם נתניהו עשה משהו או לא, לא יודע אם הוא גנב, אם הוא רק שתה ויסקי, אם לקח סיגרים, לא יודע. לא יודע. לא יודע, זה אני לא מדבר. וכולם מדברים, גנץ ולפיד, לא נשב עם, עם אנשים, עם ראש ממשלה שצריך לשבת בכלא. לא יודע מה הוא עשה, לא יודע אם הוא כן עשה, אם הוא לא עשה. אבל דבר אחד אני יודע, שמה שמדברים עליו, הוא לקח קצת כסף, קיבל איזה כספים, איזה שוחד. חבר'ה, אל תתבלבלו. אבל זה הכל שטויות. צריכים להיות ישר. צריכים להיות ישר. להיות ישר. אבל אתם, כולם, נתניהו, וכולם! יעמדו לדין על מה? על תיק 1,000, 2,000, 4,000? הם יעמדו לדין, למה לא הנחת כל יום תפילין? למה לא התפללת מנחה? למה לא בירכת ברכת המזון? למה לא שמרת שבת? בחלל של שבת מות יומת? להיות עם נידה זה קרת, כמו אוכל לחם בפזר. על מה אתם מדברים איתי? תיק 1,000? תיק 2,000? תיק 4,000? על מה אתם מדברים? אני מדבר איתכם על איזה תיקים הם יעמדו. הם יעמדו על תיקים של תפילין וציצית, ומנחה ערבית, ומים אחרונים. ושהכל יביא דברו כל יום. מה מדברים איתי? שאנחנו לא נתבלבל, מדברים כמו טיפשים, אין להם את זה, כל אלה. מסכנים יהיו. תיק 1,000, תיק 2,000, תיק 4,000. כן לקח כסף, לא לקח כסף, על מה אתה מדבר איתי? יהודי לא יקרא קריאת שמע, יהודי לא יתפלל השם, יהודים אנחנו. הם לא מבינים, אבל אנחנו שנבין, אנחנו שיכאב לנו. ממשלה בלי שבת, בלי מצוות, בלי תפילין. אוי, אוי. אחי מקרם, עכשיו אני מלחם הברקה, תגיד את זה בשכון שבת. דיברתי את זה עכשיו לפני ילדים, בלעד, נהנו, ילדים קטנים. הפסוק הראשון, תגידו לי בשבוע הבא אם ירצה שם, אם היה, תשאלו בבית אם יש אנשים שמבינים קצת בתורה. תשאלו, נראה, תענו לי בשבוע הבא אם מישהו ידע את זה. הפסוק הראשון, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. לך לך. איך הוא ידע לאן ללכת? לך לך. איך הוא ידע לאן ללכת? הוא יצא מהאוהל. לך לך מארצך ומולדתך אל הארץ. הוא יצא מהאוהל, אוקיי. לאן ילך? ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה. לאן הוא ילך? לאן הוא ילך? תשאלו, תתחיל לשאל אנשי תורה. לאן הוא ילך? לאיזה כיוון? ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה. איך הוא ידע לאן ללכת? אומר בעל הטורים, שם דברי חז"ל, איך הוא ידע לאן ללכת? בעננים. ענן הראה לו כל הזמן את הדרך. כמו עם ישראל שיצאו ממצרים, היו ענני כבוד ליוו אותם? לאברהם אבינו היה כל הזמן עננים? לך לך, איך? בעננים. ומי שיודע קצת חשבון, אולי אתם עייפים. אומר, זה גם רמוז, זה א' זה כתוב, בעננים. אבל אומר בעל הטורים, זה גם גימטריה, מי יודע חשבון? אל הארץ אשר הראך, אתם יודעים כמה זה הראך? זה קל לעשות את זה. אני אלמד אתכם איך עושים גימטריה. בגימטריה, תתפסו תמיד את האותיות הגדולות. כי אם תתפוס את האותיות הקטנות, א' זה 1, וכ' זה 20, לא.
תמיד בגימטריה תתפסו קודם את האותיות הגדולות. ריש, כמה זה ריש? הרקע, אל ארץ אשר הרקע. כמה זה ריש? 200. וכף? 20. ופעמיים א', אז זה 222. אל ארץ אשר הרקע זה 222. וזה גימטריה בעננים. אל ארץ אשר הרקע, 222. בעננים זה 222. שמעתם איזה יופי, שמעתם. לארץ אשר הרקע, 222, בעננים 222. עכשיו רבותיי, עניין אחר. אתם יודעים רבותיי, אחים יקרים, אתם יודעים מה הקשר המשפחתי, הלו, מה הקשר, מה הקשר המשפחתי בין אברהם ללוט? מה הקשר המשפחתי בין אברהם ללוט? בין אחיו וגיסו. בין אחיו וגיסו. נסביר. תרח הוליד 3 בנים. את אברהם, את נחור ואת הרן. אברהם ונחור היו אחים. והרן הוליד את שרה ואת לוט. לוט היה אח של שרה. לוט היה אח של שרה. אז קודם הוא היה גיסו של אברהם אמינו. אם שרה הייתה אשתו של אברהם, ולוט אח שלה הוא היה גיסו. ואח של אברהם היה הרן. והבן של הרן היה לוט, אז הוא היה אחיין שלו. אברהם היה דוד. אברהם היה דוד של שרה, והיה דוד של לוט. שהייתה אחיינית שלו. וחוץ מהיה גיסו. הוא היה כל הזמן הלך איתו. אבל היה ריב בין רועי אברהם לבין רועי לוט. כי רועי לוט היו גזלנים, נכנסו בשדות של אחרים לאכול. והצדיקים נזהרים, אל תיגע מה שלא שלך. אל תיגע מה שלא שלך, זה גזל. זה גזל. אל תיגע מה שלא שלך. אז היה ריב בין רועי אברהם לבין רועי לוט. אומר לו אברהם, ניפרד נבל, בוא ניפרד. עם השמאל וימינה, ועם הימין והשמאלה, אם אתה תלך לימין, אני אלך לשמאל, אתה שמאל לימין, ניפרד. בסדר. לוט בוחר לו, שם את העיניים ללכת לסדום. אני לא רוצה להאריך עכשיו בעניין אנשי סדום. כזאת עיר לא הייתה בעולם, לא הייתה ולא תהיה. אנשים רשעים, סופר רשעים. נסביר קצת. בתל אביב ובאילת ובלונדון ובפריז, מי שרוצה נותן צדקה ומי שלא רוצה לא נותן. בסדום היה חוק שמי שנותן צדקה אחד דינו למות. אסור לרחם על עניים. תפסו, זה אולי שבוע הבא, אני רק מגלה עכשיו, לילות היו 5 בנות. הבת הצעירה, זה בשבוע הבא בניינה. הבת הצעירה שלו, קראו לה פלייטית. ואתה מבין שפעם לא היה ברז, אז הלכו עם קד מים לבאר, ומילאו מים והביאו הביתה. ביתו שלו, שהלכה לבאר, ראתה אני, ובסתר נתנה לו סנדוויץ' לאכול. ותפסו אותה על הפשע הזה, שהיא רחמה על עני ונתנה לו לחם, הלו אותה לגג, ומרחו את כולה בדבש, ומאות דבורים עקצו על המוות. ועל זה היה גזר דין שאלוקים רוצה להחריט את סדום. הכצעקתה, אם אני אראה שהם ממשיכים מעלה עם הרשות הזאת, אני מחסל אותם. ובאמת בסוף השם חיסל את כל אנשי סדום. וסדום מצא חן בני לוט. סדום מצא חן בני לוט. כשאברהם אבינו אמר לו להיפרד, אז הוא מסתכל על הרי הכיכר, שלום! אומר הפסוק, וישא לוט מקדם, רשי,
הציע עצמו מקדמונו של עולם. אמר לוט, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו. לא רוצה. לא את אברהם ולא את אלוקיו, אני הולך לסדום. שם יש עשירים, שם אדמה פוריה, שם נעשה הרבה כסף. היפרדו איש מהלכים. חבר'ה, הלו, אתם יודעים מה היה אחרי זה? הייתה מלחמה בין ארבעה מלכים לחמישה מלכים, שאף אחד לא יתבדל. אין הכוונה שבשדה הקרב עמדו תשעה אנשים, ארבעה מלכים נגד חמישה. לא! ארבעה מלכים עם אלפי חיילים, חמישה מלכים צבאות עם אלפי חיילים, אלפים נגד אלפים, רק לאלה היו ארבעה מלכים, אלה היו חמישה מלכים, וארבעה היו יותר חזקים מהחמישה, וארבעה ניצחו את החמישה. תבינו, אלפי חיילים של ארבעה מדינות, נגד חמישה, נגד חמש מדינות, וארבעה ניצחו את החמישה. בין אלה שהיו מנוצחים, שניצחו אותם, הארבעה ניצחו את החמישה, ובין החמישה שהפסידו, היה סדום. הארבעה שניצחו, לקחו את כולם שבויים. אז לקחו את לוט, לוט היה בסדום. אז לקחו אותו בשבי. הוא אמר ככה, אני לא צריך את אברהם, לא צריך את התורה שלו, לא צריך את אלוקים, אבל כסף יהיה לנו. נעשה כסף. בסוף לקחו אותו שבוי, הוא יצא קרח מכאן וקרח מכאן. לא תורה ולא מצוות ולא בית ולא כסף. שבוי. שבוי. ריק. לא נשאר לו כלום. ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי כי נשבע אחיו. בא עוג מלך הבשן ואמר לאברהם, אתה יודע? לקחו את לוט בן אחיך שבוי. מיד אברהם יש שתי דעות. או רק אברהם ואליעזר, או אברהם עם 318 אנשים הלכו להילחם נגד אלפי חיילים גיבורים של הארבעה שניצחו את החמישה, הלו, ארבעה ניצחו את החמישה, ואברהם ואליעזר. הם הולכים להילחם נגד אלפי חיילים גיבורים של הארבעה שניצחו את החמישה. והם ניצחו. אברהם אליעזר. איך ניצחו? איך זה יכול להיות דבר כזה? איך ניצחו? באיזה נשק הם ניצחו? רבותיי, רבותיי, זה יהיה בעזרת השם. הפטרה, הלו, מי שירצה לראות, הפטרה של שבת זו, למי שיש הפטרה, רוצים לראות הפטרה, בישעיהו סימן מהם, כאן יש הפטרה, אחרי פרשת לך, יש פרשת הפטרה. למה תומע יעקב מדבר ישראל? בפסוק, פרק ממעלה, בהפטרה. מי העיר ממזרח? זה באמצע, תראו, פרק, זה מתחיל פסוק כ"ז, אחרי זה עובר לפרק מ"א, פסוק ב'. מי העיר ממזרח, צדק יקראו לרגלו, ייתן לפניו גויים ומלכים ירד. אני רוצה להראות לכם, ייתן כאפר חרבו, כקש נידף קשתו. חבר'ה, אתם יודעים איך אברהם ואליעזר ניצחו? הם זרקו חול, אפר. זרקו אפר וזה נהיה חרבות. הם זרקו קש וזה נהיה קשתות, חיצים. תסתכלו בפסוק. הלו, בפסוק. ייתן כאפר חרבו,
כקש נידף קשתו. שימו לב, הגמרא, אני מספר לכם גמרא, לא תחשבו סיפורים. אני לא מספר סיפורים, חבל לזמן. תשמעו חבר'ה, תספרו את זה בשולחן שבת. שמעתם על תנא קדוש, קראו לו נחום איש גמזו? קבור שם בחצור, חצור הגלילית, נחום איש גמזו. למה קראו לו גמזו? למה כינו אותו גמזו? כל מה שקרה לו, היה אומר גמזו לטובה. כל מה שקרה לו, לטוב ולרע, אין רע. כל מה שקרה לו היה אומר, גם זו לטובה. שימו לב. פעם אחת, היהודים החליטו לשלוח מתנה למלך הגוי, הוקרה מת היהודים, שלחו למלך ארגז עם יהלומים. אמרו, מי ילך עם המתנה? נחום איש גמזו, זה צדיק הדור, זה מלומד בניסים. שלחו אותו, הוא נציג של היהודים. תשמעו טוב, הדרך הייתה רחוקה, בלילה היה צריך להיכנס לבית מלון לישון, הוא היה עייף מהדרך, הוא ישן חזק. כשהוא ישן, באו בעלי בית המלון, פתחו את הארגז לראות מה יש בארגז, ארגז מלא, יהלומים. מתנה. הוריקו לו את הארגז של היהלומים, שמו לו בתוך זה חול, וסגרו את הארגז. והוא לא ידע שגנבו לו את היהלומים. קם בבוקר, התפלל שחרית, נוסע הלאה, מגיע עם הארגז אל המלך, שלום אדוני המלך, אני... הנציג של היהודים, אנחנו מכבדים מאוד את המלך, שלחו אותי להביא לך מתנה יקרה. המלך פותח את הארגז, ארגז חול. נחום איש גמזו, נבהל, הוא ידע שהוא מביא יהלומים, פתאום הוא רואה שארגז עם חול. אמר המלך, מה? היהודים צוחקים עליי? מוות! להרוג את היהודי הזה. הוא שומע להרוג, אמר, גם זו לטובה. גם, אתם מבינים איזה אחוז אחד, מה זה גם זו לטובה? הייתה לו כזאת הפתעה, הוא היה בטוח שהוא מביא יהלומים למלך. וגנבו לו את היהלומים, ושמו לו חול. והמלך מצווה להרוג אותו. גם זו לטובה. הלו, תתרגלו. גם זו לטובה. איזה סיכוי. אין אחוז אחד לטוב, גם זו לטובה. ורוצים להרוג אותו. בא אליהו הנביא, גמרא, אני מסביר לכם גמרא, לא סיפורים. בא אליהו הנביא, התחפש כאחד השרים של המלך, אמר אדוני המלך, הוא חשב זה שר שלו, אדוני המלך, תראה, היהודי הזה צדיק. היה להם אבא זקן, קראו לו אברהם אבינו. שהוא עשה מלחמות, הוא היה זורק חול. והחול הזה שהוא היה זורק נהפך לחרבות והרג את האויב. אז אולי היהודי הצדיק הביא לך מהחול הזה. זה אלה היהודים יש להם ניסים. אז הוא הביא לך ארגז חול, תנסה. אולי זה החול של אברהם אביהם, כשהיה נלחם, היה זורק חול, והחול הזה היה נהפך לחרבות. אמר המלך, רגע נשמע. הייתה מדינה אחת שהמלך הזה לא הצליח לכבוש. כל העולם הוא כבש, אבל מדינה אחת גיבורים לא הצליח. עשה גיוס, איך זה נקרא היום? צו 8. עשה צו 8, באו כל החיילים, אמר כל אחד לתפוס שתי ידיים עם חול. שתי ידיים עם חול ולרוץ אל האויב. כל אחד בא לקח שתי ידיים עם חול, כולם נפלו מתו. כולם מתו. ניצח. המלך שמח, נשק אותו. אמר לו, וואי, הבאת לי כזה חול, חרבות. בוא, עכשיו תיכנס באוצרות שלי. איזה יהלומים נתן לו?
מילה לו ארגז, יהלומים עוד הרבה יותר יקרים, ושלח אותו, איך זה היום נקרא, עם אופנועים, עם תזמורת, שלחו אותו, ליוו אותו, הוא הביא הרי כזאת מתנה למלך, כזאת מתנה, שחול נהפך לחרבות, ליוו אותו עד הבית מלון. הבית מלון צריכים לישון, הדרך רחוקה. כשהוא מגיע לבית המלון, הם שואלים אותו, תגיד לי, מה זה הכבוד הזה שנותנים לך? מה זה באו אליך עם אופנועים, עם כבוד? מה הבאת למלך? אמר להם, מה שלקחתי מכאן, הבאתי למלך, הוא שמח. והם הרי ידעו שהכניסו לו חול, הם הרי ידעו מה הם עשו לו. הם ידעו שגנבו לו את הילומים, ושמו חול. והוא אומר, אני הבאתי את מה שלקחתי מכאן. אז הוא אומר, כנראה המלך הזה חסר לו חול. גם הם בילו ארגז עם חול. ובאו אל המלך, שלום אדוני המלך, הבינו לך מתנה. הוא פותח ארגז חול, מה אתם נורמלים, אני צריך חול? הרג את כולם, הרג על המקום את כולם. כאן לא בא אליהו הנביא. אליהו הנביא בא לנחומיש גמזו, לא לחברה האלה. גמזו לטובה. הלו? גמזו לטובה. גמזו לטובה. אז אם רצית לעלות לאוטובוס, והאוטובוס נסע, אז אל תקלל בכל הכללות ובכל השפות. תגיד, גם זו לטובה. ואתה בא לבנק וסגרו לך את הדלת, עבר הזמן, אז אל תקלל. תגיד, גם זו לטובה. גם זו לטובה. עוד דבר אחד להיום, אחים יקרים. שמו טוב. מי שיש לו חומש מוזמן לפתוח. מי שיש לו חומש, מוזמן לפתוח בפרק י' ג', פרק י' ג', נסתכל למעלה, פרק י' ג', פסוק י' ד', פרק י' ג', פסוק י' ד'. יש לכם? פרק י' ג', למעלה כתוב י' ד', לא. פרק, בחומש שמי האלה, 33, 33, יש לכם? ואנשי סדום רעים וחטאים לשם מאוד. עכשיו, הלו, זה נקרא, טוב, למעלה תראו י' ד' י' ד', יש לכם, והשם אמר אל אברהם אחרי ייפרד לוט מאמו, אמרתי לכם שלוט נפרד מאברהם הלך לסדום. והשם אמר אל אברהם אחרי ייפרד לוט מאמו, שמה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה בימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתננה ולזרעך עד עולם. אגב, הלו, אולי מישהו, אולי מישהו ידע את הפקס של אבו מאזן, או של הנייה, אז הייתי מבקש לפקסס להם, הם אומרים שאנחנו גזלנים, גזלנו את פלסטין. הם אומרים שהארץ שלהם, ואנחנו ב-48 במלחמה גזלנו. תראו להם, תשלחו להם את הפסוק הזה. תשלחו להם את הפסוק הזה. והשם אמר, והם יודעים שהתורה שלנו אמת, והשם אמר אל אברהם אחרי ייפרד לוט מאמו, שנה עיניך וראינו במקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה, שימו לב, תשלחו לו את זה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם. השם יבטיח לנו את הארץ, זה הטאבו, הלו, זה כתוב בטאבו, זה כתוב בטאבו, כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתננה ולזרעך עד עולם, אז הם אומרים שאנחנו גנבים, אנחנו גזלנים. אנחנו גזלנים. ואלוקים נתן לנו את הארץ. אבל לא את זה אני בא להגיד לכם. תשמעו טוב. מי שם לב בפסוק? מתי אלוקים דיבר כאן עם אברהם? יופי. אחרי ייפרד לוט מאמו. שימו להם, יופי, יופי מותר, יופי. שימו להם מה שכתוב כאן.
חבר'ה, אני אומר לכם כאן דבר אדיר. והשם אמר אל אברהם, מתי השם דיבר עם אברהם? אחרי ייפרד לוט מאמו, אז השם דיבר איתו ויפטר לו את הארץ. אבל כל זמן שלוט היה איתו, אלוקים לא דיבר איתו. רשי, רשי בבקשה, י"ג. י"ד. אחרי ייפרד לוט, כל זמן שהרשע אמו, היה הדיבור פורש ממנו. כל זמן שלוט הרשע היה עם אברהם, אלוקים לא מדבר עם אברהם. לא מדבר איתו. כי הרשע על ידו. אוי לרשע ואוי לשכנו. מתי אלוקים הסכים לדבר עם אברהם? ודיברנו היום שלוש רבעי שעה מזה אברהם אבינו. בחירה אנושות. עמוד העולם. בואו את השם מגן אברהם, היה ברכה. הוא עושה את זה לברכה, אברהם אבינו. אבל כל זמן שהרשע איתו, אלוקים לא מדבר איתו. מתי אלוקים מדבר איתו? והשם אמר אל אברהם, אחרי פרד לוט מאמו. רשי, כל זמן שהרשע אמו, היה הדיבור פורש ממנו. ואולי מי שרוצה לשאול, אז למה בתחילת הפרשה, שלוט היה עם אברהם, בתחילת הפרשה, השם כן דיבר עם אברהם? אומר רשי, רשי, ולאל שהיה לוט אצלו, וכתיב וירא השם אל אברהם, באותה שעה כשר היה. כשבהתחלת הפרשה הוא דיבר, אז זה עוד היה כשר, אחרי זה הוא התקלקל. בהתחלה שהשם דיבר, לוט היה עם אברהם, בתחילת הפרשה, ובכל זאת השם דיבר איתו, אז לוט עוד היה בסדר. אחרי זה הוא התקלקל. וכאן שהוא נהיה רשע, הוא הולך לסדום, אז השם לא דיבר עם אברהם, כל זמן שלוט היה, רק אחרי שלוט הלך. עכשיו מותיי, אני אומר לכם דבר קצת קשה, אבל אני אוהב אתכם. אני אוהב אתכם. צריך לסיים. תשמעו מה אני אומר לכם. אף אחד לא יודע מה יהיה מחר. אברהם עמוד העולם. בחיר האנושות. אבינו אברהם. אין לכם מושג מי היה אברהם אבינו. ובכל זאת אלוקים לא מדבר איתו, לא מדבר איתו, כל זמן שהרשע איתו. הרשע איתו, לוט איתו, אלוקים לא מדבר איתו. מתי אלוקים מדבר איתו? והשם אמר אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מאמו. אבל כל זמן שאיתו לא מדבר איתו. מה אתם אומרים? מי יותר רשע? לוט? או כל הזבל שיש באייפון. זימה, זנות. כל זמן שאברהם עם לוט, אברהם הצדיק, אברהם אבינו, מגן אברהם, הוא עושה את זה לברכה. אבל לוט איתו, אלוקים לא מדבר איתו, לא מדבר איתו, כי לוט על ידו. ושמי, מי שמחזיק את כל הזבל ואת כל הזנות, בכיס שלה, בבית שלה. אלוקים יבוא אליו? אלוקים ידבר איתו? אלוקים ישמור אותו? ישמור שמדבר אתכם דברי אלוקים חיים. אתם יודעים שאני אומר רק אמת, רק קצת קשה. תשמעו מה שיש כאן, תשמעו מה שיש כאן. אברהם בחיר האנושות. אבל כל זמן שלוט איתו, אלוקים לא מדבר איתו. והשם על אותו. והשם אמר אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מאמו, אומר רשי, כל זמן שהרשע אמו, היה הדיבור פורש ממנו. והאייפונים האלה, זה אלה רשעים הרבה יותר מלוט. כל הזימה, כל הזנות, כל הלכלוך, כל התאיבות בכל העולם. זה, והקדוש ברוך הוא ידבר איתך, ישמע אותך, יעזור לך. למה? דברי אלוקים חיים. מה תגיד למשיח? הוא ירצה לראות אותך? הוא ירצה לראות אותך? לא צריכים להתכונן? ראשי הצבא אומרים שאנחנו בסכנה נוראה. לאיראנים יש היום כפתורים שהעולם יעוף. ואתה תחזיק בכיס את כל הזבל שאלוקים שונא? למה אלוקים ישמור אותך? אני לא אומר לכם לרשות. והשם, ועוד פעם, והשם אמר
אל אברהם. מתי? אחרי יפרד לוט מאמו, אחרי שהרשע הלך, אלוקים דיבר עם אברהם. אבל כל זמן שהרשע איתו, אלוקים לא מדבר עם אברהם. אתה מחזיק את הזבל הזה, את הניאוף הזה, את הדברים האלה, שזה הרבה יותר גבוה מילות. אחים יקרים, תהיו גיבורים, תהיו גיבורים. תהיו גיבורים. תהיו גיבורים. אל תעשו מה כולם עושים. אברהם היה אחד נגד כולם. אברהם היה אחד נגד כולם. חבר'ה, אני לא אומר לכם חומרות. זה מוריד את האדם עד שאול. זה מוריד את האדם עד שאול. אתה לא יכול להתפלל, אתה רחוק מאלוקים, כי מה שנכנס כאן ונכנס כאן, לא יוצא, נכנס כאן, נכנס כאן. אני הרב יוסף ישליטה. תנו לי ליום אחד את האייפון, לא ליומיים, ליום אחד אני פושע, אל תאמינו לאף אחד, אל תאמינו לאף אחד. הרב יוסף, עם הזקן שלו, יום אחד, אני בבני ברק צריך להוריד את הראש. זה לראות. זה נכנס כאן, זה נכנס כאן, זה יושב כאן, זה יושב כאן. אתה לא יכול להתפלט, אתה לא יכול ללמוד. זה עבודה. זה חבר'ה. יכול להיות שהעולם יעוף בשמונה דקות, אתה לא יודע אם הלילה או מחר, או בעוד חצי שנה. מי לשם אליי? מי לשם אליי? חבר'ה, תעשו חשבון נפש. וזה מתאים לפרשה היום, אל תגיד לי, זה מחזיק, וזה מחזיק, וזה מחזיק. אברהם היה נגד כולם, אברהם העברי. כולם בעבר הזה, והוא כאן, ואתם טועים, אתם טועים, אתם... רק אני צודק. ומכל האימפריות שהיו בעולם, רומי, יוון, אשור, סנחריב, לא נשאר זכר. מי נשאר? זה ראש של אברהם. נגד כולם, נגד כולם. ומי שרוצה להינצל, יהיה לכם כוח, תשברו את זה. תשברו את זה, תחזיקו הרי דברים קשרים. והשם אמר אל אברהם, אחרי פרד לא תמימו, אחרי שד, לא תנפרד, אז השם מדבר איתו. לא מדבר עם אברהם, אז מה יהיה איתנו? אז השם מדבר איתנו. אתם תראו אישות, תהיה גיבור. נצבר את כל הסיבור, בריאות טובה, פרנסה טובה, ילדים טובים, שידוכים טובים, יעולה, בקרוב, במרבי אמינו אמין. רבי חנן מנקה שאומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, בכלל הכבל עם תורה מצוות שנאמר, אני חפץ מנצקה יהודית רבי,